נורדי, דיברנו על החורף, הסתיו המתקרב. מה טוב לשתול עכשיו בסתיו? משהו טוב לשתול בסתיו. שיהיה קומפקטי אם אפשר. קומפקטי? את רוצה גם מבצע? יאללה. בואי ניתן לך מבצע. חברים, תכירו את הננדינה קומפקטית. נשמע כן היא. ננדינה, דיברנו עליה מלא פעמים, יש לה מלא וריאציות מעניינות. אחת היפות מביניהן זו הננדינה הקומפקטית. היא נשארת נמוכה יחסית, מקבלת באופן טבעי, ללא צורך גיזומים, מופע כדורי יפהפה. בעונה, עכשיו אנחנו נמצאים בקיץ, בסוף הקיץ, אז הצבע הוא צבע ירוק, לימוני כזה, אבל ממש, כבר מופיעים לנו צבעי שלכת יפהפיים, אנחנו מצרפים תמונה פה, עכשיו, של איך נראה הדבר הזה, באמצע החורף, אל תוך האביב. תלו אותה עכשיו, תתבסס אצלכם, בחורף תעדים, אל תוך האביב, תגדל, תתפתח, תסגור פינה נהדרת, יכולה להישתל גם במחלים, אבל בעיקר באדמה, בכל חלקי הארץ, חמים קרים, שמש מלאה וגם צל, אבל מואר מאוד. בקיצור, אחלה סגירת פינה. התמונה בטח שכנעה אתכם של הצבע, שכם נשאר רק לתפוס את הכמות. אנחנו צריכים לחסל חצי מהכמות הזאת, פחות או יותר. מבצע רציתם, מבצע קיבלתם. ננדינה קומפקטית בדלי, שעולה בדרך כלל 85, תימחר רק ב-55 שקלים. אז רוצו מהר לפני שיגמר, ננדינה קומפקטית, במשתלת מרמלשטיין, מושב גני טל. שיהיה המשך יום שקט ונפלא.